השבוע בסדר חברתי. תקשורת אחידה ומגויסת אל מול הקולות שנעדרו מהמרקע במהלך חילופי האש בדרום. בעזה ושדרות ילדות רוצות לחיות. מיישמים את המלצות ועדת רכטנברג, אך בפועל יוצרים עוול חברתי. שמשרד החינוך ייקח אחריות על מערכת החינוך הציבורית ויעסיק בצורה ישירה את המורות והמורים. מיליוני יורו הושקעו במתקן לטיהור שפכים בסלפית, אך הביוב ממשיך לזהם את הטבע. Both the wastewater of Salfit and the wastewater of Arael polluting the aquifer, polluting the area. רונה קיינן שרה, ופעילות ישראליות ופלסטיניות קראו לאי ציות אזרחי ביום האישה הבינלאומי. ישראל women are very good women and there is a link between our ideas and their ideas. ולסיום, הזמנה לקחת חלק בהכשרה בנושאי מגדר, אקטיביזם ואי אלימות. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. הסלמה בדרום, צמד מילים שבימים האחרונים הפך להיות כה שחוק בסיקור התקשורתי, מחדד עד כמה התקשורת קיבלה את ההסלמה כעובדה או כגזירת גורל שאין לפקפק בה. בכירי העיתונאים והפרשנים לא הטילו ספק בנחיצות החיסול של זוהיר קייסי, מפקד ועדות ההתנגדות, אשר קודמיו בתפקיד גם הם חוסלו בעבר. הקולות האחרים, הביקורתיים, גם הפעם נעדרו או נדחקו לשוליים. המכתב הוא בעצם קורא לראש הממשלה ולשרי הממשלה לנקוט במדיניות אחרת. לא של מלחמה ולא של פגיעה ולא של אלימות. החמאס הם לא החברים שלי, אבל הם שולטים בעזה. כל פעם שיש עוד סבב של אלימות, עוד מלחמה, עוד מבצע, זה פשוט מעלה גם את הסטרס, גם את הטראומה, גם את הנזק, והמדיניות הזאת היא פשוט מדיניות כושלת וצריך לדבר, חייבים לדבר איתם. תושבי הדרום ששוב נפלו קורבן למהלכים של מקבלי ההחלטות, קיבלו בצדק סיקור תקשורתי נרחב, אך מנגד הקורבנות שבצד השני, תושבי עזה, לא זכו לשום סיקור המציג את סבלם כתוצאה מהמתקפה הישראלית. In the last couple of days, a little bit hard on the people of Gaza, not only because of the airstrikes that's happening from time to time, but also because there's a lack of medicine and lack of electricity to help the hospitals. Where were there airstrikes from what you saw? There were airstrikes in Gaza City and other main cities like Khan Yunus and Rafah. No quiet at all. It's like either airstrikes or generators or ambulances. ישראלים המאמינים כי המשך מדיניות החיסולים רק מוביל לסבב אלימות נוסף ואינו מסכל את הטרור, הגיעו לקריה כדי להביע מחאה נגד מדיניות הממשלה. השקרים של השלטון לא יביאו ביטחון! ממשלה תוקפנית, סכנה ביטחונית! ממשלה תוקפנית, סכנה ביטחונית! אנחנו מודעות לכך שההסלמה בדרום היא תוצאה ישירה של יוזמה צבאית ישראלית. אנחנו קוראים לציבור הישראלי לראות דרך קרב של השלטון ולהבין שחיסולו של זוהיר אל-קייסי שהביא לגל האלימות לא מנע שום פיגוע. הבחירה של ממשלת ישראל להוציא בן אדם להורג בלי משפט היא פסולה בראש ובראשונה, והיא בטח ובטח פסולה כשיש לה השלכות כאלה והן ידועות מראש. אנחנו צריכים למגר את התופעה האיומה הזאת שנקראת שמאלנות קיצונית. אנחנו דורשים פעולה יותר תקיפה בעזה, על כל ירי על יישובי הדרום, לטפל בתגובה קשה ביותר ולא בתגובות הרופסות שראינו עד כה. במשרד החינוך מבקשים ליישם את המלצות ועדת טרכטנברג ליום לימודים ארוך, אבל בדרך שתביא לעוול חברתי אחר. מכרז להעסקה קבלנית של עשרות אלפי מורות וגננות קבלן עומד לצאת לדרך. דבר שיביא לכך שבכל גן ילדים ובכל בית ספר יעוסקו מורות וגננות דרך חברות קבלניות לצד עובדות משרד החינוך. בתגובה לכך, גופים חברתיים הפועלים נגד הפרטת החינוך נפגשו לכנס חירום. הם חייבים להכניס כוח אדם חדש למערכת. ואת המורות והגננות הנוספות הם יעסיקו באמצעות חברת כוח אדם. שר החינוך לא קורא להם גננות ומורות, הוא קורא להם סטודנטיות, סטודנטים, מדריכים ומדריכות. באתי כי אני אוהבת לעבוד עם ילדים, כי אני אוהבת ללמד, כי אני אוהבת לחנך. לא חשבתי לרגע שלא יהיה מורה תחת משרד החינוך.
ההפרטה של מערכת החינוך כבר התחילה, והיא נמצאת בתנופה ובעוצמה מאוד רבה. החדשות הטובות הן שאתם התעוררתם, ואתם יצאתם למאבק. אנחנו לא מדברות ומדברים על העלאת שכר, שמגיעה לנו דרך אגב. אנחנו מדברות ומדברים על לקבל את התנאים הבסיסיים של אישה וגבר שעובדים. שמשרד החינוך ייקח אחריות על מערכת החינוך הציבורית ויעסיק בצורה ישירה את המורות והמורים. אז מורה זה לא סלקו, וזה לא אורנג', וזה לא אינסטלטור. המורה, אני חושב שהוא בחזית המובילה של עיצוב החברה הישראלית. מאגר מי התהום שמצוי בגדה המערבית הוא אחד ממקורות המים החשובים באזור. למרות זאת, ברוב היישובים הישראלים והפלסטינים ביהודה ושומרון לא מתבצע טיפול ראוי בשפחים, והביוב זורם לטבע ומחלחל אל האקוויפר. בעיירה הפלסטינית סלפית הסמוכה לאריאל גיסו 8 מיליון יורו עבור מתקן טיהור שפחים, אבל הפרויקט תקוע בגלל הביוב של השכנים. על איכות הסביבה תחת הכיבוש בכתבה הבאה. כאשר מי ביוב ממקורות ביתיים ותעשייתיים זורמים ישירות לטבע מבלי לעבור טיפול במתקן לטיהור שפחים, הם מסכנים את מקורות המים הטבעיים שלנו. הביוב שהוא לא מטופל כראוי, הוא בעצם מחלחל בצורה טבעית למטה ומגיע אל מקור המים התת-קרקעי, שזה האקוויפר. וכשהשפחים האלה מתפשטים באותה שכבה, אז כמובן הם הופכים את המים שנאגרים שם לבלתי זמינים לשתייה. כדי למנוע זיהום סביבתי ולמחזר את המים לצורך חקלאות, רצו בעיירה הפלסטינית סלפית לבנות מטש, מתקן טיהור שפחים. לשם כך פנו לארגון הגרמני KFW הפועל ברחבי העולם להגנת הסביבה, וגייסו תמיכה בסך 8 מיליון יורו להקמת המתקן. חפירת תעלות הניקוז כמעט הושלמה, אבל המיקום שהפלסטינים והגרמנים הציעו להקמת המטש נפסל על ידי ישראל. This is the wastewater outflow of Salfit, and in the other side of the wadi is the outflow of Ara'il. המנהל האזרחי קבע שמטש סלפית יוקם בוואדי אליו זורמים מי הביוב של השכנים מאריאל. אריאל הוכרזה כעיר ב-1998, אבל עדיין אין בה פתרון ראוי לטיפול בשפחים. השפחים של אריאל מטופלים היום במטש, אבל מטש שאינו עולה על כל הצרכים. רמת הטיפול היא לא גבוהה, ולכן יזמנו תוכנית שתיקח את כל השפחים של אריאל לשפדן. הפרויקט הזה אושר לפני כ-4-5 שנים. היישום שלו נתקל בקשיים תקציביים. The Germans said we are not going to proceed in constructing the wastewater treatment plant for Salfit unless the wastewater of Ara'il disappear. So now, both the wastewater of Salfit and the wastewater of Ara'il polluting the aquifer, polluting the area. מבחינת הפלסטינים, הרעיון שמטש סלפית יטפל גם בביוב של אריאל אינו בא בחשבון. One treatment plant for both, it is objected by the Palestinian government from political point of view, because we consider the settlement illegal, so we cannot serve illegal bodies. דוברת הארגון הגרמני KFW הוסיפה כי באריאל כמות השפחים גדולה פי 4 מזו של סלפית, ועל כן הוספת מי הביוב של אריאל למטש המתוכנן אינה ברת ביצוע. ב-2007 הודיעה רשות המים הישראלית על תוכנית להעברת הביוב של אריאל למכון טיהור שפכי גוש דן, השפדן. באשר לסלפית, אין סיבה בראייתנו שלא מקימים את המטש עכשיו, כיוון שהקמת מטש לוקחת כשנתיים ימים, שנתיים שלוש, זה הזמן פחות או יותר שהקו הצינור של השפכים מאריאל לשפדן, דרך ראש העין, בעצם יהיה מושלם. כך שאם הם מתחילים היום, שני הפרויקטים מסתיימים בעת ובעונה אחת, והנחל הזה יחזור להיות נחל נקי. נכון למרץ 2012, 5 שנים לאחר שישראל הודיעה על התוכנית להעברת השפכים של אריאל השפדן, הביוב עדיין זורם אל הטבע. הרשות הפלסטינית מצידה טרם החלה בבניית מטש סלפית. בינתיים, מקור מים טבעי שכולנו שותים ממנו ממשיך להזדהם. אקוויפר ההר מספק היום כ-20% מצריכת המים בארץ. אם הוא ימשיך להזדהם, ישראל תיאלץ להגביר את הסתמכותה על מים מותפלים, דבר שיעלה את מחיר המים.
מגבלות התנועה החלות על פלסטינים בגדה המערבית לא הצליחו למנוע מנשים ישראליות ופלסטיניות להיפגש גם ביום האישה הבינלאומי. ביום שבת האחרון נערך כנס בנושא אי-ציות אזרחי בכפר הפלסטיני בית אומר, שבו השתתפו כ-400 נשים. הכנס כלל הרצאות, דיונים והופעות שונות. קחי אותי איתך, תראי לי איך נוזל הזמן בצד שלך. התנהגות גזענית במקום הזה היא הנורמה כבר 60 שנה ויותר. הדרך היחידה להילחם במגמה זו היא לסרב באופן גורף לחוקי הגזע, ובעיקר ללמד את ילדינו את זכותם הדמוקרטית לומר לא לרוע, לא לבורות, לא לאפרטהייד. At this conference, show the all peoples in the world and the women have a right. Israel women are very good women, and there is the link between our ideas and their ideas. אנחנו נשים, ואנחנו עושות פעילות שהיא מוקדשת לנשים מזה קרוב לשנתיים, וחשבנו שזה הזמן והמקום לציין את הפעילות הזאת, שאנחנו עושות אותה בכל יומות השנה, פעילות של נשים למען נשים. היה את הרגע הזה שכולם קמו ורקדו, איך זה היה נראה לך? זה היה נפלא, זה מה שאנחנו רוצות לעשות. אנחנו נשים, אנחנו רוצות לרקוד, אנחנו רוצות לחיות, אנחנו רוצות לגדל משפחות ולבנות חברה. וריקוד זה אחת הצורות הכי יפות כדי להביע את זה. כתבות נוספות על המפגשים הלא חוקיים של נשים ישראליות ופלסטיניות ניתנות לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. ולפני סיום, הכשרה ייחודית המקשרת בין מגדר, אקטיביזם ואי אלימות תחל בחודש מאי. ההכשרה תועבר על ידי הארגון איתך מאקי והתנועה לשלום ושוויון בין המינים. מטרת ההכשרה לסייע לארגונים לשינוי חברתי, להפוך את הרגישות המגדרית לחלק בלתי נפרד מהחזון ומפרקטיקות העבודה שלהם. בהכשרה יושם דגש על התפקידים השונים שיש לגברים כסוכני שינוי חברתי בכל הקשור לשוויון בין המינים. בהחלט שווה להגיש מועמדות. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בתוכנית הבאה.